לאחרונה ביחד עם עמיתי בפנטגון ובממשל, מקדמים תוכנית נרחבת לחיזוק שיתוף הפעולה בין ישראל לבין מדינות האזור בחסות האמריקאית וסנטקום, שאני מקווה שתמשיך להתקדם צעד קדימה גם בביקור החשוב הצפוי של הנשיא ביידן בארצות ישראל ובמזרח התיכון. אחד מהנושאים המרכזיים בחזון הזה של שיתוף הפעולה הזה הוא מה שאני קורא לו Mid-Elite Air Defense. יכול לסייע בכל מה שקשור בניסיונות איראן לפגוע במדינות האזור באמצעות רקטות, טילים ושיוט וקטנים. הרעיון הזה כבר בפעולה והביא לסיכול ניסיונות איראנים שדיברתי עליהם במסדנות אחרות, גם כאן וגם במזרח התיכון.